אנחנו שמחים להגיע כאן תה בלי סוכר. שמחים להגיע כאן למקום הקדוש הזה בבן זכאי, וכמידי שנה אני מגיע לכאן ליום העצמאות, ותמיד אני נפעם לראות את הכמות ואת האיכות של האנשים ממלאים וגודשים את היכלות התורה, ולא רק כאן, מכפר לכפר, מעיר לעיר, מעיירה לעיירה, אנחנו עוברים ורואים כל כך הרבה עמך ישראל, תלמידי חכמים אפילו, ואוהבי תורה ומבקשי תורה בכל אתר ואתר, וגודשים את היכלות התורה ובאים וצמאים לשמוע דבר השם. אנחנו רואים עין בעין את הנבואה של עמוס, מתקיימת בנו לא רעב ללחם, לא צמאים למים, כי אם לשמוע דבר השם. סוגיה שאנחנו רוצים להתעסק בה היום, סוגיה מאוד מעניינת, מרתקת, לא עסקתי בה אף פעם כמדומני ברבים, וזו סוגיה מאוד מעניינת שקשורה לתלמוד תורה. אז בסוגיה תלמוד תורה הערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן בכמה וכמה סימנים. כמעט בכל ספר שהוצאתי התייחסתי לתלמוד תורה בכל מיני פנים, בכל מיני אופנים, ואנחנו רואים על חז"ל שהיה להם עניין כמה להעריך עד למעוד, כמה אנחנו צריכים לשמוח בתורה הקדושה ולעסוק בה בעמל, בהתמדה, בשקידה, בנחישות, בלי לעזוב אותה יומם ולילה. וחז"ל מעריכים הרבה מאוד בכמות של גדר של תלמוד תורה, והערכתי בזה בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ג' סימן כ"ב ביורה דעה, ושם הערכתי בגדר של הזמן. אבל לא רק זמן ישאלו את הבן אדם כמה למד תורה, אלא גם איכות של תורה. וזה הערכתי בשו"ת בחלק ו' בסימן ג' באור החיים על איכות של תורה. היום אנחנו לא רוצים להעריך באיכות ולא בכמות, אבל בפן אחר, וזה כמובן יהיה מודפס התשובה הזאת בשו"ת שלי בחלק ט'. אז חלק ז' כבר יצא, וח' וט' יצאו תאומים, ברוך השם, זכיתי. התאמרנו בתאומים, אז יצא חטא וטט ביחד שתי הכרכים האלה, ובאמת השקענו עליהם הרבה עבודה. אז הסוגיה הזאת לא תוכלו ליהנות ממנה בתורה שבכתב, אבל עוד חזון למועד, ובינתיים אני משתעשע איתכם בתורה שבעל פה. מה יהיה? בכל אופן רבותיי, סוטה כפה לפעמוד א', חז"ל אומרים מתהלכת הנחיות אחוב שורכה תשמור עליך ובקיצות היית שיחיך. אם אתה לומד תורה כדאי לך, it's a good investment, זה השקעה טובה, זה השקעה שמתפרצת לכמה וכמה ערוצים, לא לערוץ אחד, כמה ערוצים. יהיה לך טוב בעולם הזה, יהיה לך טוב בקבר, יהיה לך טוב בעולם הבא, יהיה לך טוב בתחילת המתים, יהיה לך טוב, אתה לומד. ניתנה ברוח הקודש או לא? כן, אפילו אסתר ניתנה ברוח הקודש. כתבוני לדורות, דף זין עמוד א' במסכת מגילה, חז"ל אומרים אסתר ברוח הקודש שנאמרה, ויאמר המן בליבו, ואיך ידעו מה בליבו אם לא ברוח הקודש? אלא ודאי ברוח הקודש, ואיש לא שלח את ידו בביזה, ואיך ידעו שלא שלח את ידו בביזה? אלא ודאי, הכל ברוח הקודש. אז כל ה-24 ברוח הקודש, מגילת איכה גם. איך יכול להיות שמגילת איכה כתב אותה ירמיה בשעת החורבן, הרי הוא בצער? אז איך יהיה לרוח הקודש אם הוא בצער? קושיה עצומה, תשובה חצי קלאץ'. התשובה לא כל כך, אני לדעתי התשובה, הקדוש ברוך הוא מחליט החלטות, הוא קובע חוקים והוא מפר חוקים, ולכל כלל יש יוצא מן הכלל, והקדוש ברוך הוא רצה שירמיה יתנבא גם בלי שמחה, וככה היה. אבל על כל פנים רבותיי, מכאן אתה רואה טעם ראשון למה רבה היה פותח את השיעור שלו במילתא דבדיחותא, לפתוח את הלבבות. ככה הבאתי לכם גמרא בעין זין עמוד ב' מסכת שבת, הבאתי לכם ראיה מהילקוט שמעוני, הבאתי לכם את רש"י בלמד עמוד ב' מסכת שבת, הבאתי לכם את רבי שמעון בן לקיש פ"ד עמוד א' במסכת בבא מציעא, למה לא החיה את רבי יוחנן, לא החיה אותו, לא החיית רבי שמעון בן לקיש, בגלל שהוא היה בצער. אתה רואה מכאן שעל ידי השמחה הלב נפתח, אז אתה יכול להשיג יותר השגות. תירוץ שני למה רב היה פותח בבדיחותה, זה בגלל שאם יש אדם שהוא בצער, חוסם לו את כל הקדושה, חוסם לו את כל הר. אתמול ראיתי בשער ההקדמות, כותב רבנו הארי בהקדמה לעץ חיים, זה מובא, כותב רבנו הארי, מידת העצבות מגונה מאוד, ובפרט להשיג חוכמה והשגה, אין לך מונע גדול ממנה. אתה לא תצליח, אם הלב לא פתוח, היא לא פתוח אליה הלב. זה לא יעזור, אם אתה לא לומד תורה, כשאתה שמח, אתה לא תצליח בכלל. ויש לי ראיה מזה ממסכת תרומות בירושלמי, פרק ח' הלכה. ד' ושם ראיתי על רבי יוחנן שבאו ליסטים, גנבו לו את כל הבית. שודדים שדדו לו את כל הבית. כל הבית הלך, נגמר, הוא הלך לכולל בבוקר, מה הוא יעשה? מה, הלך למשטרה, יגיד להם, גנבו לי, משטרת לואי דה פינס, מה, יודעים המשטרה לעשות משהו? לא עושים כלום. אבל מה לעשות? לא עושה כלום. הלך לכולל, ראה אותו החברותה שלו, רבי שמעון בן לקיש, דיברנו עליהם לא מזמן, ושואל אותו, הלכות מוקצה, אתה יכול להסביר לי משהו? לא ענה. אמר לו, הלכות בורר, אתה יכול להסביר לי? לא ענה. הלכות סוחט, מתיר, לא ענה. שואל אותו, רבי שמעון בן לקיש, מה כולי? היום אתה לא יודע כלום. מה קרה? מה, שכחת את התורה שלך? אמר לו רבי יוחנן, כל האיברים תלויים בלב, והלב תלוי בכיס, והכיס ריק. אז עכשיו אני לא מרוכז.
מכאן היה רבנו תם רואה שהתלמידים לא מרוכזים, היה מוצאים מלא זהב כדי לפקס אותם, כדי לרכז אותם. ולכן, יש אנשים שיש להם בעיות בכסף, יש אנשים שיש להם בעיות בבריאות, יש מישהו שיש לו בעיות בשלום בית. אולי יש יותר ממישהו אחד שיש לו בעיות בשלום בית. כל הזמן יש בעיות. אז ממילא רבא היה פותח במילתא דבדיחותא כדי להרים את הקהל שלו, כדי להצחיק אותם, ואז באמת היה כובש אותם. לא יודע בדיוק איזה מילתא דבדיחותא היה מספר להם, אני יודע, שתיים נכנסו למסעדה. אני יודע, אולי היה לו ספר בדיחות. שתיים נכנסו למסעדה, אכלו, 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 שתו, אכלו, אכלו, אכלו. לא נודע כי באו אל קרבנה, עוד סטייקים, עוד אנטריקוט, עוד סטייק טיבון, עוד שישליק, עוד על האש, עוד מגש זה. אתה, אוכלים, אוכלים. לא נודע כי באו אל קרבנה, עוד בעודו בכפו יבלענה. טק, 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 מכניסים כמו שואב אבק. סקשן. שואבים. עכשיו גם כל אחד ברוך השם אור מקיף. אז ברוך השם ככה היה. טוב, באו ללכת, גמרו את הסעודה אחרי שעתיים שלא פסיק בקרסה מפומה, תוכנו את הכל, גמרו אולי איזה שתי פרות. והגיעו לשם, בא בעל הבית, אומר להם, סליחה רבותיי, לא שילמתם. אמרו לו, אין לנו כסף. אמר להם, מה זה אין לכם כסף? מה זה? זה מדינת הלכה, אני מדינת חוק, אני מקשר למשטרה. אמרו לו, תקשר, מכירים אותנו שם. אנחנו תביא אותם, פותחים לך פה עוד שולחן. אמר להם, מה זה? אני לוקח בעל כוחכם. אמר, תחפש, אם אתם מוצא תיקח. חיפש, לא מצא שום דבר, כלום לא היה להם. אמר, מה אני אעשה? אני לא יצא איתם ראש עכשיו. אמר להם, אתם יודעים מה? פה ממול יש מסעדה של בשרים המתחרה שלי. תעשו לו מה שעשיתם לי, אני מוכל לכם על החוב. אמרו לו, הוא שלח אותנו אליך. אז אתה רואה רבותיי שמתוך הבדיחה, כולם אוהבים אותי עכשיו. רבא היה צריך לכבוש את הקהל של התלמידים שלו, אז הוא סיפר מילתא דבדיחותא כדי לרכז אותם, לפקס אותם. ככה היה, ככה צריך. הר"ן במסכת שבת, למד עמוד ב', כותב הר"ן רבנו ניסים, היה כמובן מגדולי רבותינו הראשונים, והר"ן כותב שהוא סיפר את המילתא דבדיחותא בשביל לשמח אותם ושהשכינה תבוא ותשרה. כי שכינה שורה רק במקום של שמחה, ואם אין שמחה, שכינה לא שורה שם. אז בכוונה הוא רצה שהשכינה תשרה, היה מצחיק אותם. יש לזה גם בית אב בזוהר, זוהר פרשת וישב קופי עמוד ב', כל אותם 22 שנה שיוסף היה רחוק מיעקב, יעקב היה בצער, קטונת בני, חיה רעה, חלת ותרוף תורף יוסף, ויקומו כל בניו ובנותיו לנחמו ולא קיבל, אמר אל בני שאולה, הוא היה בצער גדול, רק ויער יעקב את עגלות הצו אשר שלח יוסף, ותחי רוח יעקב אביהם. היה לו שמחה גדולה. רבותיי, יש לזה גם ראיה בגמרא. למד עמוד ב' ממסכת שבת, חז"ל אומר שם האב הוא לי מנגן והיה כנגן המנגן ותהיה עליו יד השם. מי זאת יד השם? זאת השכינה, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בגמנים, בחמורים, בסוסים, בערבים, דבר כבד מאוד. אז ממילא אתה רואה שאלישה התנבא בזכות השכינה. ככה למדנו על דבורה. מסכת מגילה, בדף יהודה על יד עמוד א', שבעה נביאות, שרה מרים דבורה, אביגיל אסתר חנה חולדה, נכון? שבעה נביאות, שרה מרים דבורה, אביגיל אסתר חנה חולדה. על דבורה הנביאה בסמך וב עמוד ב' במסכת פסחים, חז"ל מספרים שמה שהיא התחילה לשיר, אורי אורי דבורה, למה היא שרה? כדי שרוח הקודש תשרה עליה. וכך למדנו על יונה בן אמיתי בדף נון עמוד ב' במסכת סוכה בתוספות. מביאים שמה ירושלמי שהתוספות כותבים שמה, למה הוא שמח? שמח בשמחת בית השואבה? שאב ממנה רוח הקודש. ולכן רבא היה פותח את התלמוד תורה שלו על ידי שמחה, כדי לשאוב רוח הקודש ולהכניס שמה את התלמוד. תלמידים שלו לתוך הקדושה. תם רביעי ראיתי לרשב"א, בחלק א' בסימן תף י"ח כותב הרשב"א שהוא נתן להם הפוגה בין פרק לפרק. היו לומדים כל כך הרבה זמן, רצה קצת לתת להם הפוגה, אמר בדיחותא. זה קצת לא מסתדר עם הלשון של הגמרא שאמרה בתחילת הלימוד, אבל צריך לומר שהם באו אליו מלימוד אחר. אז הפוגה הייתה בין רב לרב, אולי זה הרעיון. טעם אחרון ראיתי מה זה הייתה הבדיחותא, ספר תפארת יהונתן בפרשת ראה כותב שהוא נתן בדיחה ובזה נתן חלק לסטרא אחרא, ועכשיו יכלו ללמוד ביישוב הדעת, כמו מים אחרונים חובה, שולחן ערוך סימן קפ"א. ולכן זה הטעמים, פני יהושע ממען ואומר שאני לא מאמין בעולם שרבה היה מספר בדיחות פני יהושע בהקדמה שלו על מסכת כתובות, אין לי זמן. אבל הייתי שמח עוד להשתעשע אתכם בדברי תורה, אבל מה אני אעשה היום? אני עובר מעיר לעיר, מהעירה לעירה, מכפר לכפר, כל יום העצמאות זה כבר 15 דרשות יש לי, אז אני צריך עוד לנסוע לדרשה הבאה, אבל אני לא מניח אתכם לבד. כתבתי ספר על התורה, על חמישה חומשי תורה, פרשיות מתוקים, שוקולד, מרמלד, מעמול, מערות, רחת חלקום, טורטית, לא של אלית, שלא יהיה סלומונה. עכשיו, הכל אצלי בדץ מגדים,
לכתחילה, שמיטה לחומרה. רבותיי, מתוקים על פרשת השבוע. איך שאתה פותח קצת, אני יודע, אנשים שונאים לקרוא הרבה. עכשיו, הסיפורים אצלי, בחרתי אותם עם פנצטה אחד-אחד. יש עלונים, אתה קורא, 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 קורא. לא רואה כלום, אומר יא, חבל, קראתי איזה סיפור זה, או שכותב לך המשך שבוע הבא. למה קראתי? זה בסה, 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 רק כדי למלא את העלונים, למלא עלונים. למה? אצלי כל סיפור בצבע, אין הנחתו מעיד על יסתו, אבל אני מעיד, מתוקים, מתוקים מאוד יש שם. חוץ מהשלושה כרכים האלה על התורה, שיש שם קבלה וגלגולים והלכות, כל מיני דברים מתוקים ומעשיות, חוץ מזה יש שבעה כרכים מרכבות הרגמן, את חלבי ותמי שבחתי על הספרים האלה. באגדה, בקבלה, יש שם שאלות גם בקבלה, מאוד מאוד יפה, על ארבע חלקים שולחן ערוך, עוד מעט יצא חטא וטט, תאומים, יצאו לי ביחד. ויש לי ספר נקרא מרכבות קודש, איך מושכים נשמות קדושות לילדים, זה כל כך חשוב. מישהו בו בפוטנציאל להביא ילדים, חייב לקרוא את הספר הזה. הזמן, הביאה, הכוונה, תפילות, הכל משנה איזה נשמה אתה מושך. הכל משנה, איך אתה עשית עוגה, ככה עוגה תצא. לכן כדאי להשיג, מי שפה בפוטנציאל להביא ילדים, חייב לקרוא את הספר הזה. ומי שכבר סגר את המפעל, שיקרא תהילים. כל אחד יקרא מה שיש לו. וחוץ מזה רבותיי, הבאתי גם כרטיס USB עם קרוב ל-600 שיעורי תורה שלי, בהלכה, באגדה, בקבלה, מה קורה אחרי המוות, גן עדן, גיהינם, כף הכלא, לתחיית המתים, חיבוט הקבר, הכל מה קורה אחרי המוות. אני אומר לכם, מי שיקרא את זה ולא יזוז אצלו כלום, יקבל ממני תעודת סתום. לא יכול להיות, תהנו מהתורה הזאת, השקעתי עליה הרבה כדי להביא את כל הספרייה אליכם בעמל, במתיקות, כדי שתגדלו בעירת שמיים, בדבקות בבורא ברוך הוא, תשיגו את הספרים בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, יראו עינינו, ישמח ליבנו בהגדה.